אחותי נפטרה לפני 4 שנים, אחותי הקטנה. ממש מאותו יום אני זוכר איך תפסתי גיטרה, וזהו, מאז אני לא עוזב את הגיטרה. נגיד שאתה ניצול של הקטע הירושלמית, ועברת באמת דברים מאוד קשים בילדות, זה לא מובן מאליו שגם התגייסת, וגם רק התחיל להעביר, גם באמת באקס פקטור מופיע. אתה מרגיש שהמוזיקה עוזרת לך להתמודד עם כל הדברים הבאמת גדולים שאתה עושה? אם לא המוזיקה לא הייתי פה, כאילו. אני חושב שהמוזיקה היא תרופה לכל אדם. הרגשתי שאני רוצה לבטא, להגיד משהו שיבטא את החופש שלי. ונראה לי שזה נובע משם השיר. הלכתי רחוק לתוך מסע לא ברור. הלכתי לאיבור בתוך עצמי השבור. עם שאלות לתשובות לא קיימות. מי אני בעולם ואם יש לזה מקום. רחוק רחוק בין אנשים, מחשבות רצות. הלוך חזור בתוך עצמי לגלות. נופים חדשים שלא ראיתי שנים, מחזירים אותי למקומות ישנים. תשובות עם מנגינות שוב יצאות מהילד שבי. חיפשתי קרוב בחדרי חדרים. נכנסתי עמוק לילה חופשית. סודות חבויים בכספות ללא צרור מפתחות. עד אבוא ואפתח ואגלה בי את הכל. רחוק רחוק בין אנשים, מחשבות רצות. הלוך חזור בתוך עצמי לגלות. נופים חדשים שלא ראיתי שנים, מחזירים אותי למקומות ישנים. תשובות עם מנגינות שוב יצאות מהילד שבי. רחוק רחוק בין אנשים, מחשבות רצות. הלוך חזור בתוך עצמי לגלות. נופים חדשים שלא ראיתי שנים, מחזירים אותי למקומות ישנים. תשובות עם מנגינות שוב יצאות מהילד שבי.